אבי נפטר ב-30 בנובמבר 1957. בן 47 היה במותו. אני הייתי אז בן 9, בן יחיד. אמרו לי שזו רק מחלה, ועדיף שאבלה את הימים הבאים אצל דודיי בהדר יוסף, בשכונת הדר יוסף, וכך עשיתי. הייתי ילד. לא הבנתי שאבי גוסס. אבי נפטר ביום שבת בבוקר. באותה שבת, מוזר מאוד, באותה שבת, בערב, במוצאי שבת, דודי לקח אותי לבית קולנוע לראות סרט, ודווקא סרט מאוד מצחיק, של דני קיי, הקש בעץ. במשך שעתיים צחקתי לו להפסקה. ולא העליתי על דעתי שבאותו פרק זמן שאני צוחק, אבי כבר איננו בין החיים. מחרת בבוקר, במהלך ארוחת הבוקר, תוך הגשת החביתה לשולחן, גחנה אליי דודתי ולחשה לי באוזן, אבא נפטר. אני באותו רגע השתנקתי, נחנקתי, לא יכולתי לנשום. קמתי וברחתי, פשוט ברחתי, ורצתי בתוך רחובות השכונה ללא הפסקה. כעבור כשעה מצא אותי דודי במרכז השכונה, נטלני בידו, ויחד נסענו באוטובוס לתל אביב, לרחוב אלחריזי, לבית הוריי. בהתקרבנו למקום, לרחוב, ראיתי מרחוק, ליד הבניין, נאסף קהל רב. כשהתקרבתי, הבחנתי בדמות עם שיער בלונדיני, שהייתה מוכרת לי, אבל רק מצילומים. הייתה זו אחותי, אחותי למחצה, פאולינה, או פנינה בעברית. זיהיתי אותה לפי תצלום שהיה תלוי אצלנו בדירה על אחד הקירות. הפעם, זו הייתה הפעם הראשונה בחיי שראיתיה במציאות. פנינה מבוגרת ממני ב-12 שנים. למעשה אפשר לומר שהיא הייתה באותו זמן בת 21, קיבוצניקית, מקיבוץ אילון, שהשתייכה בעבר לקבוצה של ילדי טהרן. בשנת 1943 היא אמורה הייתה יחד עם אמה לעלות ארצה, אבל היא חלתה בדיזנטריה והשאירו אותה בטהרן, ולאחר זמן מה, לאחר שהחלימה, לקחו את כל הפליטים, הבריטים לקחו את הפליטים והעלו אותם לא לארץ ישראל, אלא לאפריקה, לטנזניה. ופנינה ואימה שהו בטנזניה במשך 6 שנים רצופות. ורק בשנת 1949 הן עלו ארצה, האם וביתה. דודי משך אותי בידי והתקרבנו יחד לעבר פתח דירתנו, שהייתה דרך אגב בקומת קרקע. לכשהתקרבנו, נפתחה הדלת, ואימי לפתע יוצאת החוצה לבושה כולה שחורים, בבכי עצום, בקול בוכים נוראי, ומאחורי אני רואה 4 גברים נושאים אלונקה על כתפיהם ועליה גופת אבי. אימי לכשראתה אותי, הושיטה את ידיה לעברי, כאילו אומרת לי, בוא אליי, בוא אליי, ואני באותו רגע הצטמררתי. הרגשתי שהכל גואש בתוכי, לא יכולתי לעמוד בזה, אף אחד לא יכין אותי לסיטואציה הזאת. ילד בן 9, לא יכולתי להכיל את המצב הנורא שאליו נקלעתי. הסתובבתי על הקוואי וברחתי, שוב ברחתי. ורצתי, ורצתי כמו מטורף ברחובות תל אביב, עד שהגעתי לסדרות עמנואל. בהגיעי לרחוב, שמעתי כל שדה יריצה מאחוריי, וכל שקורא לי לעצור. לא הסתובבתי, המשכתי לרוץ. עד שהגעתי לסוף הרחוב. בסוף הרחוב שמעתי שוב את שדה הריצה ואת הכל שקורה בשמי, ואז הסתובבתי וראיתי את פנינה. הפלא ופלא, פנינה אחותי למחצה. היא נעמדה במרחק של כ-20 מטר מני ואמרה לי, אל תדאג, אני לא מתקרבת, אני לא מתקרבת. והחלה לדבר אליי בקול מאוד מאוד משכנע, והסבירה לי שהיא כאן כדי לעזור לי, כדי לעמוד לצידי, כדי לנחם אותי, כדי ללטף אותי ולאפשר לי לעמוד במצב הזה. משהו בנימת קולה שכנע אותי. היא לאט לאט גם התקרבה אליי, התקרבה והתקרבה צעד אחר צעד, ואז הושיטה את ידה, ואני בלא התנגדות רבה הושטתי את ידי ואחזתי גם כן בידה. וכך שנינו בצעדים מדודים
הלכנו אט אט עד שהגענו למקום ההלוויה, ליד בית הוריי. פנינה לא החזיבה ועמדה בהבטחתה עד תום הלוויה. היא עמדה לצידי, החזיקה בידי, לטפה אותי, ניחמה אותי, ואפשרה לי איכשהו לעבור את הטראומה הזאת בשלום, אם אפשר לומר. לצערי, הקשר איתה בהמשך, בחלוף השנים, היה קשר מאוד קלוש. הקשר הזה כלל אחת למספר שנים איזשהו ביקור בקיבוצה, בקיבוץ אילון, ותו לא. ועם חלוף השנים, גם מה שקרה שהקשר הזה הלך והתנתק עד שפסק לחלוטין. בשנת 1983, אמי נפטרה. ופנינה הפתיעה שוב. היא התקשרה אליי ואמרה לי, דני, תשמע, שמעתי בצער רב על מותה של אמך. גם אמי נפטרה לפני זמן לא רב. ולמעשה, אני חושבת שבמידה רבה הוסר המחסום שמנע מאיתנו לשמור על קשר. אותן שתי אמהות, כאילו. הבה נחדש את הקשר, הבה נחזור להיות משפחה. הסכמתי מיד, בחפץ לב ובשמחה. מאז נוצרה בינינו מערכת יחסים חמה מאוד ועקבית, מערכת יחסים הדדית, שכללה בין השאר ביקורים בקיבוצה, ביקורים אצלנו והשתתפות באירועים משפחתיים. כל זה נמשך כאמור שנים רבות. ואז לפתע נגמר הכל. הכל נקטע. לדבון ליבנו הרב, פנינה נהרגה בתאונת דרכים, שעה שנדרסה על ידי מסעית ביציאה מהיירה שלומי, לא רחוק מקיבוץ אילון. חייה נקטעו באיבם, אך דמותה והאירוע ביום הלווייתו של אבי נותרו חרוטים עמוק עמוק בליבי.